כזה קטע עם העבודות האלה, כזה ניגוד לחיים שלי האמיתיים, מאלה מהבנק שלא מאשרת את המסגרת אשראי, ל-Hello Mr. Holt, שלט קטן שהכתיב חלומות של עולם שלם. אני הולך לפה, בברלי הילס, ונכנס למין לופ כזה סביב הדבר הזה, חלומות. כאילו הייתי ב-MTV כשהייתי בת 18, חלום ילדות. הייתי מכור אליהם, למנחים של MTV בתור ילד. ואז בגיל 18, בום, זה קורה, אני על מטוס ללונדון, מנחה ב-MTV. חלום. Welcome back and get ready for some style. ההבדל בין החלום למציאות היה ענק. Looks like I had fun though, no? הייתי בגיל הלא נכון, במקום הלא נכון. I like you. ובעיקר ניסיתי להעמיד פנים, להיות מישהו שאני לא. I like you too. 6 שנים אחרי, אני עדיין מסתובב בשואו-ביז. Look at how far we've gone in the last 20 years with reality television. פוגש את הכוכבים האלה שהגשימו את החלום שלהם. מה עם החלום שלי?